השעה הייתה 2 לפנות בוקר, כשנועם שמע את הצליל שכל מנהל ארכיון חושש ממנו, ובצדק. צפצוף דק, מתכתי, שהגיע ממערכת כיבוי האש של הכספת הדיגיטלית. מה הכילה הכספת? היא לא הכילה זהב, אלא שרתים עם המידע הרגיש ביותר של המדינה. כדי להגן עליהם משרפה, בלי להרוס את האלקטרוניקה, מה שעשו, בנו מערכת שלא השתמשה במים כלל. אלא מה? היה גז חנקן. ברגע שיש שרפה, הגז דוחק את החמצן, והאש מיד נעלמת. אבל לכל מי שנמצא בפנים החדר, יש בדיוק 90 שניות לצאת לפני שהאוויר הופך לבלתי ניתן לנשימה. נועם היה עמוק בתוך שורת השרתים 14ג', רחוק מהיציאה, כשהדלתות הכבדות נטרקו וננעלו הרמטית. האורות הלבנים התחלפו לאדום מעבב, רחש חרישי של גז זורם מילא את החלל. נועם הרגיש את הלחץ בבית החזה. הוא ידע שיש לו מספיק חמצן בדם לכמה דקות, אבל המוח שלו לא ידע את זה. המוח שלו צעק, סכנה. הוא רץ לעבר לוח הבקרה הידני, אבל הפאניקה הקדימה אותו. ככל שרץ מהר יותר, כך הנשימה שלו הפכה למהירה ושטוחה יותר. הוא הרגיש שהוא נחנק, למרות שעדיין היה אוויר. הידיים שלו רעדו כל כך, שהוא לא הצליח להקיש את קוד החירום בין 8 הספרות. הוא טעה פעם אחת, פעם שנייה, המערכת צפצפה. קוד שגוי, נותרו 45 שניות לנעילה הסופית. נועם הרגיש שהעולם מסתחרר. רמת הפחמן הדו-חמצני בדם שלו עלתה, בגלל שהוא נשם במהירות ובשטחיות, מה ששלח אותו מצוקה חריפים למגדלה במוח שלו. הוא עמד לאבד הכרה, לא מחוסר חמצן, אלא מהפאניקה עצמה. פתאום הוא נזכר בתרגול שעבר בקורס הביטחון השנתי. המדריך אמר אז, אם אתם נלכדים בתוך פרוטוקול חנקן, אל תנסו להילחם בחרדה עם המחשבה, תילחמו בה עם הכימיה של אדם. נועם עצר. הוא לא ניסה להירגע, הוא פשוט ביצע את ההנחה הפיזיולוגית. מה זה אומר? דבר ראשון, שאיפה. לשאוף עמוק דרך האף, כמעט עד סוף היכולת של הריאות. ואז שלב 2, שאיפה נוספת. רגע לפני שהוציא את האוויר, הוא לקח עוד שאיפה קטנה וחדה. למה הוא עשה את זה? כדי לנפח את השקיות הקטנות שיש בריאות. שאיפה עמוקה, ואחרי שהוא מגיע לקצה, עוד שאיפה קטנה. ואז הוא הוציא את כל האוויר דרך הפה לאט לאט, בנשיפה ארוכה וכפולה באורכה מהשאיפה. שוב פעם. דבר ראשון, שאיפה. דבר שני, שאיפה נוספת. ואז נשיפה פי 2 מהזמן של השאיפה. הוא חזר על זה פעם שנייה. באופן כמעט קסום. הרעד בידיים פסק. תחושת הבהירה בחזה נמוגה. המוח שלו התנקה מהערפל של הפאניקה. השקט חזר, והוא יכול לראות את לוח המקשים בצורה ברורה. נותרו 12 שניות. נועם הקיש את הקוד. 0, 5, 1, 1, 9, 2, 4, 8. הדלתות השתחררו. האוויר הצח של המסדרון פרץ פנימה. נועם יצא החוצה, התיישב על הרצפה, לקח עוד הנחה פיזיולוגית אחת, מרגיש איך המערכת שלו חוזרת לאיזון מלא. זוהי טכניקה שחוקר מוח הגדיר כדרך היעילה ביותר להורדת מתח תוך מספר שניות. היא מבוססת על האופן שבו הגוף שלנו מבסט את רמת הפחמן הדו-חמצני. איך עושים את זה? דבר ראשון, לשאוף חזק דרך האף ולמלות את הריאות. דבר שני, להוסיף עוד שאיפה קצרה נוספת מיד אחרי הראשונה. זה החלק החשוב ביותר, כי זה מה שפותח את השקיות הקטנות שיש בריאות, שבעצם קורסים כשיש את המתח, והנשיפה פשוט ממלאה אותם. ואז להוציא את הכל לאט מאוד. מתי להשתמש בזה? כל פעם שאנחנו מרגישים את הגל של החרדה מגיע, כשהלב מתחיל לדפוק, כשהמחשבות רצות מהר מדי, או כשהגוף נכנס למצב של פאניקה פיזית, מספיקים 1, 2, 3 מחזורים כאלו, כדי להרגיש שינוי אמיתי בגוף. אז היום למדנו על טכניקה מטורפת, שאפשר להשתמש בה תוך מספר שניות להוריד חרדה. ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו לסדנה המורחבת לניהול פחדים, בשלוחה 2-2 מהתפריט הראשי. עד אז, הרבה רוגע, שלווה ומנוחה.